אבל ההישג הענקי של אנסטסיה גורבנקו אמש באליפות העולם בקטר. A fantastic race from both of you. I mean, neck and neck the whole way. That's got to be what you're here for, right? This racing. שריקות בוז של הקהל. בוז של הקהל, כן, איזה בושה. country in this hard time. Being here with the Israeli flag means a lot to me and to my country, so that's the best I can do. Congratulations on your silver medal. אז גם השריקות האלה לא העיבו על האושר של גורבנקו, בת 20, היא הישראלית הראשונה אי פעם שזוכה במדליה, מדליית כסף, במקרה הזה באליפות העולם בשחייה, במקצה ל-400 מטר מעורב, ובריאיון, כן, שאחרי המשחה הם קצת הפריעו לה לחגוג, אבל בצהריים היא נחתה כאן בישראל והמשיכה לחגוג בבית, הנה. קשה לעיכול, אני עדיין לא מעכלת, אני חושבת, את סדר הגודל של הדבר, אבל לאט לאט אני מתחילה להבין את מה שקרה בעצם אתמול. אני יכולה להגיד שאני לא ממש שמעתי את כל הקריאות נגדנו, כי אני גם שוחה עם התמים וגם אני עם אוזניות כל הזמן, והשוק של אחרי המשחה היה לפחות כאילו היה לי שוק של רבע שעה ולא הבנתי מה קורה. כן, בזמן שראיינו אותי ישר אחרי המשחה, אז המראיין כאילו אמר לי, אל תתייחסי, תסתכלי לי בעיניים. מגיע לך להיות פה, את עבדת קשה, אל תתני להם לקחת את זה ממך. אז זה באמת כאילו היה מאוד מאוד מרגש, ואני יודעת שדווקא על אדמת קטר הם לא רצו שאני אעשה את זה, וזה למה הם צעקו את הבוז הזה, כי זה הפריע להם. כן, ואיזה כיף שעשתה את זה דווקא שם ודווקא עכשיו. וגורבנקו מצטרפת לרשימה ארוכה של נשים פורצות דרך בספורט. דוקטור שלומית גיא, אנתרופולוגית, חוקרת נשים בספורט. שלום שלומית. אהלן, צהריים טובים. איזה תחום עניין מרתק. קודם כל, כמה ההישג הזה משמעותי, גם מבחינת הישראלית אנחנו יודעים, הבחינה נשית בעיניך, כמה זה משמעותי. זה סיפור אדיר. אני חושבת שכל ספורטאית ישראלית שמצליחה להגיע להישגים כאלה, בטח בישראל, בטח בתקופה הזו, זה סיפור יוצא דופן. זה סיפור ברמה הסיפורית שלו, זה הישג מדהים. אבל הוא הישג מדהים דווקא בגלל שהיא מגיעה מישראל, דווקא בגלל שבישראל אין בריכות שחייה אולימפיות, להוציא את זו שבווינגייט, כן, להוציא את זו שבווינגייט, יש אחת בישראל, איגוד השחייה נמצא בבלגנים, אני חושבת שהסיפור הזה הוא ממש יוצא דופן ברמה הישראלית, בהשוואה לאירופה אנחנו לא, אתם יודעים, ההישגים שלנו לא מאוד מאוד מרשימים, אבל שוב, לא, אבל אנחנו מתקדמות עם הזמן. את טוענת שהסיפורים בספורט הנשי הם הרבה יותר, ככה, איך להגיד, מרגשים ומעניינים בהשוואה לגברים. למה בעצם? אני חושבת שספורט הוא דרך לספר סיפור. עכשיו, אנחנו מאוד מאוד מתרגשים מהסיפורים בספורט הגברי, כי הם מספרים לנו את הסיפורים האתניים ואת הלאומיים ואת הסיפורים של המלחמה. נשים צריכות להתמודד עם כל אלה ועם עוד. יש להם עוד עולמות שלמים שספורט גברי לא מכיר ולא צריך להתמודד איתם. סתם לדוגמה, הגוף הנשי הוא גוף אחר מהגוף הגברי. נשים שנמצאות בתחרויות הן בשיא פריחתן הפיזית הביולוגית, מגיעות לספורט מגיל מאוד מאוד קטן, הן עוברות את גיל ההתבגרות בתוך המים או באולם ההתעמלות, הן מקבלות מחזור, הן שוקלות בנייה של משפחה, הן צריכות להיכנס להיריון, הן יכולות, ואם הן נכנסות להיריון הן אמורות לחזור או רוצות לחזור או פורשות, הן חוזרות אחרי לידה, אז ברמה הפיזית יש שם סיפורים אחרים לגמרי. לא מזמן, ממש לפני שנה היה סיפור של אמה פלנט בראון, שהיא היא מתחרה בטריאטלון, לדעתי מקום שביעי בעולם בטריאטלון, היא צולמה כשהיא מסיימת את המרוץ עם כתמי דם בתחתונים שלה. כן. והתמונה שלה רצה באינטרנט ונורא, ככה זה היה איזה בדיחה, ממש עשו בדיחה מהסיפור הזה, עד שהיא עצמה העלתה את התמונה הזו לעמוד האינסטגרם שלה, כן, והיא כתבה, אלה ההתמודדויות של ספורטאיות אמיתיות, ולא מדברים על זה, ככה זה נורא קצת מתביישים אולי בנושא הזה, אבל זה סיפור מדהים, סיפור שגבר לא יכול לספר. יש איזשהו שינוי בשיח, באופן שהתקשורת מסקרת ומספרת על הספורט הנשי בשנים האחרונות? אני חושבת שלאט
ומעט מדי. אוקיי. בעיקר זה מגיע מהספורטאיות. אליסון פליקס בארצות הברית, אתלטית, נכנסה להיריון בשיא הקריירה שלה. נייקי שהיו הספונסרים שלה הודיעו לה שהם מקצצים את התמיכה בה ב-70%. נכון, אני זוכרת. והיא יצאה למאבק נגד נייקי וניצחה, והיום נייקי מחויבת לכל הספורטאיות שלה לתמוך בהן 1.5 שנה אחרי הלידה. דרך אגב, פליקס עצמה השיגה 2 מדליות זהב 10 חודשים אחרי שהיא חזרה מחופשת הלידה. מדהים. אז אני חושבת שבדיוק הספורטאיות עצמן הן אלה שעושות פה את השינוי המדהים. אין מספיק מידע, אין מספיק, זה לא מספיק נפוץ, לא מספיק מדברים את זה. לאחרונה אני יכולה לספר, לאחרונה הבת שלי הקטנה ואני הוצאנו ספר שנקרא לא טריוויאלית על נשים בספורט, והוא מספר עשרות סיפורים של נשים באמת מדהימות, פורצות דרך. אנחנו יכולות להמשיך, אני יכולה להמשיך לספר על הקשיים שנשים מתמודדות איתם. שאלתי אותך על התקשורת, אז אני רוצה לשאול אותך באמת על התחום הספציפי שאת מתעסקת בו, כמה הוא נפוץ באקדמיה, או שאת ככה יחידת סגולה בקטע הזה? אני חוקרת ספורט, האמת שאני לא חוקרת מגדר, הגעתי לזה די בטעות, בזכות הבת שלי. יש מעט חוקרי ספורט, עוד יותר מעט חוקרות ספורט, אבל גם זה... בדגש על ספורט נשי, אבל... אני לא חוקרת ספורט נשי, רק קצת מדברת על זה, מעט מאוד, ממש ספורות ובודדות שמדברות על ספורט נשי. אוקיי, משהו שאנחנו צריכים לעשות כדי לקדם את הנושא הזה? תדברו, לדבר על זה, מותר לדבר על מחזור, מותר לדבר על לידה, מותר לדבר על קשיים, מותר לדבר על זה שלנשים יש קשיים אחרים, כן, גם נזכיר את סימון ביילס עם אותו משבר נפשי שהיא חוותה, זה כמובן גם יכול לקרות גם לגברים, אבל בכל זאת היה שם... זה יכול לקרות לגברים, אני רוצה לדבר... זה היה אירוע פורץ דרך, את יודעת, על כל הסקאלה המגדרית, לא רק בקטע הנשי כמובן. כן, ואפרופו אני רוצה להגיד, שאני חושבת, שאלתם קודם למה ספורט נשים הוא יותר מעניין לדעתי, מספורט גברים, אני חושבת שמעטים הספורטאים הגברים שהיו מסוגלים באמצע תחרות להגיד, אני לא מתחרה. כן. ודווקא לספורטאיות נשים יש אומץ. שלומית, האגו לא נותן לנו. נכון, ולספורטאיות נשים יש אומץ. לאורך ההיסטוריה אנחנו רואים סיפורים הרבה יותר מרשימים של נשים ספורטאיות שאמרו עד כאן, אנחנו נלחם עבור מה שחשוב לנו, ואם נאבד את הקריירה שלנו, אנחנו מוכנות לאבד. אוקיי, דוקטור שלומית גיא. אנחנו צריכים לסיים. תודה רבה שהיית איתנו. מעניין. תודה רבה לכם. עכשיו אנחנו